משהו מאוד גדול. מישהו מכיר את אופקים? זאת העיר הכי קטנה כמעט מאוד. יש דברים חדשים, עכשיו אני הולך איתה אליהם, ואני עוד מעט תראו אותך שבתחנה שם, אם מישהו רואה, שם. אז אנחנו, אם מישהו יודע, סרטון הקודם שהעליתי, אם מישהו רואה שרשום שם גרביז, זה לא גרביז, זה סרט אבטר, אם מישהו יודע. אז הכל טוב, בואו נעשה, וזהו, הכל מוכן, זה טוב. אוף, מישהו מכיר בדרום מתל אביב, וגם פה באופקים, אז אני רוצה להראות לכם אותו פעיל. אבל בשביל מישהו יודע. יודע? מגיע לתחנה שאיפה שאני גר. סתם יוטיובר, אני מכיר אותו. מי שרוצה למטה, שכנסו לערוץ שלי, ואם מישהו לא יודע, אני אעלה עוד הרבה סרטונים, אבל אני אעלה איזשהו סרטון על משחק שעוד כמעט נראה לי לא מכיר, ואני אגיד לכם את זה עכשיו, ויהיה אולי קישור בסרטון הבא שלי על המשחק. אז הסרטון יהיה בדיוק שיצא הסרט החדש לדרגון בול. אז כמה ימים אני לא אשדר עד שיגיע, ואני אראה לכם קודם את הסרט ב-24 שעות, 24 דקות. מי שלא יודע, זה ממש מצליח לי. אני רגע התחלתי את זה לפני כמה. אני עוד ילד קטן, אם מישהו לא יודע. ואני חבר שתפגשו בפעם הבאה. אולי נעלה סרטון היום שחבר שלי יגיע, אוקיי? אז אם מישהו לא יודע, זה סוכריות דווקא טעימות. אלו. כל אלה. משאיות. ופה זה בתים. מישהו לא יודע, לרחוב, ששם איפה שהדבש מצביע, ושם זה רחוב בן שמן. ופה איפה שני זה פה נגד עם העיניו. אבל מישהו לא יודע, אני יוטיובר לא כזה טוב. אין לי משחקים כיפים, אני הולך משחק על דרגון בול. אבולושן. אם אתם רוצים, זה יהיה קשור בתיאור למחשב, ואני אעשה את זה בדיוק מה שאמרתי, אחרי סרטון של דרגון בול. יודעים שהרבה דברים שאף אחד לא יודע, אבל אני כזה, אמרתי את זה רק לפני כמה ימים. זה כל... יש גם תחנת רכבת שפעם לא הייתה. אולי מי שלא מכיר. ויש לו בתיאור